את רוצה לבנות קובאנה? נו בחייאת בואי נעשה, לא יצאת משם כבר מאתמול, רק אוכלת חול. גוועת ברעב. נו, החיטה עם הג'חנון של שבת, עם סחוג ועם רסק בפרט, אסתפק גם במפרומה. נו בחייאת תצאי יפרומה. לכי מפה חנה! יאללה ביי. עדיין בא לי על קובאנה, ואולי חתיכה של סטייק. איך הרעב כבר לא גמר אותך, נו בחייאת. רזיתי בטירוף. עשיתי גם גזר בחומץ ועוף מטוגן שיצא לי מלוח למות.